בכמר שדנה יש 25 עפרונות זהים בגודלם בשלושה צבעים. 15 עפרונות כחולים, 4 עפרונות אדומים ו6 עפרונות צהובים. דנה מוציאה באקראי עיפרון מהכמר. אם העיפרון הוא כחול או אדום, היא מחזירה את העיפרון לכמר. אם העיפרון הוא צהוב, היא משאירה אותו מחוץ לכמר. אחר כך היא מוציאה עיפרון נוסף. ואז יש לנו שאלות. אוקיי. אז קודם כל השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו זה איך אנחנו הולכים לפתור דבר כזה, נכון? יש, סיפרו לנו איזשהו סיפור, ואנחנו צריכים לדעת עכשיו איך אנחנו פותרים את הדבר הזה. אז כשיש לנו מקרה שיש לנו, דבר ראשון, שלוש אפשרויות, ודבר שני, אנחנו יודעים שיש לנו אי החזרה, אין החזרה, זה זורק אותנו לפתור את זה בעץ. אז אנחנו, בדיוק מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו לפתור את זה בעץ. אז יש לנו פה שלוש אפשרויות, בפעם ראשונה, ואז שלוש אפשרויות לפעם השנייה. אז בואו תראו איך אני פותר את העץ הזה, כי באמת שאני ציירתי המון המון עצים, וכדאי לכם לעשות את מה שאני עושה, פשוט כי זו שיטה שאני מצאתי לעצמי, שעובדת הכי טוב עם להתבלבל הכי פחות פעמים, אז זה מאוד מאוד עוזר. אז קודם כל אומרים לי, בכלמר יש 25 עפרונות. אוקיי? אז אני יודע שבשלב הראשון, אני מתעסק מתוך 25. אוקיי? ויש לי שלושה צבעים. אומרים לי, עיפרון יכול להיות כחול, אדום או צהוב. אוקיי? אז אני אומר, יש לי פה כחול, יכול להיות לי אדום, שזה האמצע, או יכול להיות לי צהוב, שזה הצד השמאלי. בסדר? אז עכשיו אני ממלא את הנתונים שיש לי. יש לי 15, 4, 6. 15, 4, 6. יפה מאוד. עכשיו אמרו לי כזה דבר. אם אנחנו עושים את השלב הראשון, הוצאנו עיפרון מהכמר. אם זה כחול או אדום, מחזירים. אוקיי? זה אומר שאחרי הכחול ואדום, יש לנו בדיוק אותו עץ עוד פעם. אז בדיוק אנחנו מתוך 25. אוקיי? זה לוקח כמה דקות למלא את העץ הזה, אבל עדיף למלא אותו פעם אחת כמו שצריך. ואז לראות שאנחנו באמת בסדר. זה 4 וזה 6. אוקיי? זה אם יצא אדום או כחול. עכשיו, מה אם יוצא צהוב? אם יוצא צהוב, אם יצא עיפרון צהוב, היא משאירה אותו מחוץ לכלמר. אז מה זה אומר? זה אומר שעכשיו יש רק 24 עפרונות בכלמר. נכון? אבל יצא אחד צהוב, אז נשאר רק 5 פה. שני המחירים נשארים אותו דבר, זה 4 וזה 15. ובאמת, 15 ועוד 5 זה 20, 24, שלושתם ביחד מתוך 24, זה באמת נותן לי הסתברות של 1, אז אני יודע שאני לא עשיתי טעות בעץ הזה. עכשיו שיש לי את העץ בנוי כמו שצריך, וראיתם איך בניתי אותו, קודם אני עושה מתוך כמה, אחר כך אני שם את הנתונים. אז עכשיו אני יכול לענות על השאלות. מה ההסתברות שדנה הוציאה? שתי עפרונות צהובים. אוקיי? ההסתברות להוציא, הענף שבעץ שמתאר את מה שאנחנו רוצים, זה הענף הזה. אוקיי? לכן ההסתברות זה המכפלה של ההסתברות לאורך הענף. במקרה הזה זה 6 חלקי 25 כפול 5 חלקי 24. שאם אני מקליט את זה במחשבון, לי יצא 1 מ-20 אחרי שצמצמתי. אוקיי? זה ההסתברות הזאת. יפה מאוד. נמשיך הבית. מה ההסתברות שדנה תוציא שני עפרונות באותו צבע? לאו דווקא צהובים, באותו צבע. אוקיי? אז נגיד, איזה ענפים מתארים את המקרה הזה? אז זה או צהוב צהוב, או אדום אדום, שזה הענף הזה, או כחול כחול, שזה הענף הזה. אוקיי? אז ההסתברות פה, צהוב צהוב כבר חישבנו, זה 1 מ-20, או אדום אדום, שזה 4 מ-25 כפול 4 מ-25, או כחול כחול, שזה 15 מ-25 כפול 15 מ-25. שוב פעם, המחשבון הוא החבר הכי טוב שלכם בשאלת הסתברות, אוקיי? כשאני הכנסתי את זה במחשבון, לי יצא 1089 מתוך 2500. אוקיי? 1089 מתוך 2500. מקווה שזה ברור. 1089. לא שיפרתי, אבל אוקיי, זה מה שיצא לי כאן. בסדר גמור. בית 2. ידוע ש... שני עפרונות שדנה הוציאה הם באותו צבע. אנחנו יודעים שאנחנו פה. מה ההסתברות שיוציאה שני עפרונות אדומים או צהובים? אוקיי. אומרים, ידוע שאנחנו באחד משלושת הענפים האלה שסימנו קודם. מה ההסתברות שהוצאנו אדום או צהוב? אדום או צהוב, אוקיי. אז זה יכול להיות או צהוב צהוב שזה זה, או אדום אדום שזה זה. אוקיי, אז קודם כל בואו נחשב את הצהוב צהוב או אדום אדום. אז צהוב צהוב אמרנו זה היה 1 מ-20 קודם. אדום אדום בדיוק אמרנו שזה היה בדיוק זה, 4 מ-25 כפול 4 מ-25. אוקיי, שזה בדיוק שני החלקים האלה של המשוואה הקודמת. כשאני קלטתי את זה במחשבון, יצא לי 189 מתוך 2500. אוקיי? אז עכשיו זה מה ש... עוד פעם, אז בואו נראה את התרגיל... זה...
חשוב לי להדגיש את הדבר הזה, כי זה משהו שחוזר עצמו בטון הבגרויות, אוקיי? בשלט הסתברות, אז תראו בדיוק איך אנחנו פותרים את זה. עכשיו אומרים לנו, ידוע ש... מה אנחנו עושים עם זה? בעצם אומרים לנו, ידוע שאתה באחד משלושת הענפים הכתומים, מה הסיכוי שאתה באחד מהענפים האדומים? אז קודם כל אני מחשב את הסיכוי של הכתומים, חישבנו את זה בסעיף הקודם. אחרי כך אני מחשב את הסיכוי של האדומים, חישבנו את זה הרגע. עכשיו, אני יודע שאני האדום מתוך הכתום, זה אומר, מה שצריך לעשות פה זה אדום חלקי כתום, זה הכל. זה מה שאני עושה פה, אני עושה פה את הסיכוי של האדום, שזה היה 189 מ-2500, מתוך 1089 מ-2500. אז אני מכיר את זה במחשבון. עכשיו, זה נראה נורא, אבל בעצם 2500 מצטמצם, שזה אומר שאני צריך רק לעשות 189 חלקי 1089, שזה כשאני קלדתי את זה במחשבון, לי יצא 21 חלקי 121. אוקיי? אם אני אעשה חילוק של זה וזה, יצא לי 21 חלקי 121. אוקיי? עוד פעם, אני מחלק את מה שאני רוצה במה שידוע. מה שאני רוצה זה אדום, מתוך מה שידוע זה הכתום. אוקיי? אני עשיתי את זה מצבעים, אבל תעשו את זה אתם במחברת שלכם איך שאתם רוצים. אוקיי? בסדר גמור. יפה, הסעיף האחרון. דנה החזירה את כל העפרונות לקלמר, ונתנה להכריע מהקלמר X עפרונות כחולים. שתי עפרונות אדומים, ושלוש עפרונות צהובים. אוקיי? זאת אומרת, היא שינתה עכשיו מה שהיה פה. קודם היה 15 כחולים, עכשיו יש 15 פחות X. קודם היה 4 אדומים, עכשיו יש 4 פחות 2, שזה 2. קודם היה 6 צהובים, עכשיו 6 פחות 3, שזה 3. ואז נתון לי משהו. אז אנחנו בגדול צריך לעשות עץ חדש לגמרי עם כל הדבר הזה, אבל מה אמרו לי? נתון לי שההסתברות שיוציאה צהוב ואדום, זה נתון לי 1 חלקי 40, מצא את X. אז אנחנו הולכים לבנות את כל העץ מחדש, אבל תכלס אני אבנה רק את הענף הזה של הצהוב ואז אדום. בסדר? למה אני עושה את זה? אני עושה את זה כי זה הרבה יותר קל. אוקיי? אז העץ שלי, עקרונית, הוא אותו דבר, נכון? יש לי את העץ הזה ככה, ואמרנו שהצד הזה יש כחול, אדום, צהוב, נכון? כחול, אדום, צהוב. ככה אני עשיתי את זה. עכשיו אני יכול למלא פה את הכל, נכון? בוא נמלא שנייה את השורה הראשונה. אמרנו שהיא נתנה X כחולים לאח שלה. אז קודם היה 15, עכשיו יש 15 פחות X. כמה אדומים היה? קודם היה 4 אדומים, היא נתנה 2 אדומים לאח שלה, אז נשאר 2. קודם היה 6 צהובים, היא נתנה 3 לאח שלה, נשאר 3. אז עכשיו מתוך כמה? שימו לב, מתוך כמה? איך אני יודע מתוך כמה? אני עושה חיבור. 3 ועוד 2 זה 5. 5 ועוד 15 פחות X זה 20 פחות X. עוד פעם, אם תחברו את 3 צוברים האלה ביחד, יצא לכם למעלה, יש לי פה 3 ועוד 2 זה 5. 5 ועוד 15 זה 20 פחות X. 20 פחות X, 20 פחות X זה באמת 1. סבבה. אז ככה אני עשיתי את הדבר הזה. אוקיי? עכשיו, מה מעניין אותי? מעניין אותי ההסתברות של צהוב ואחר כך אדום. אוקיי, אם הוצאתי צהוב, מה ההסתברות שאחר כך אני אוציא אדום? אוקיי, ואמרו לי ללא החזרה. ללא החזרה. הוצאתי צהוב, עכשיו כמה אדומים נשאר לי? לא נגעתי באדומים, אז עדיין יש לי שתי אדומים. אבל מתוך כמה? עשיתי ללא החזרה. אז כבר אין לי 20 פחות X, יש לי 20 פחות X, פחות 1. במילים אחרות, 19 פחות X. אוקיי? זה כמות העפרונות שיש לי עכשיו. עכשיו, אני יכול למלא את כל העץ, אבל זה לא מעניין אותי, כי נתון לי הדבר הזה. אמרו לי שהסיכוי הזה, שאני יודע שזה 3 חלקי 20 פחות X כפול 2 חלקי 19 פחות X, נתון לי. הסיכוי הזה של הענף הזה הוא 1 חלקי 40, מצא את X. אוקיי, זה משוואה בין עולם אחד. מצוין. אוקיי, אז אני אעשה פה מכפלה של שברים, יש לי 6 חלקי 20 פחות X כפול 19 פחות X, שווה ל-1 חלקי 40. אז בואו נעשה כפל בהצלבה, זה יהיה 240, ופה זה יהיה 20 פחות X כפול 19 פחות X. אז יש לי 240, מקווה שהכתב שלי ברור, 20 כפול 19 זה 380, פחות 39X ועוד X בריבוע. אוקיי, אז יש לי X בריבוע פחות 39X, ועוד 380 פחות 240 זה 140, שווה ל-0. וזה משוואה ריבועית. אוקיי, משוואה ריבועית, אנחנו פותרים אותה, אתם יכולים לעשות את זה או במחשבון, או בדרך של הנוסחאות, יש את הנוסחה בדף הנוסחאות. כשאני פתרתי את המשוואה הריבועית הזאת, לי יצא שתי אפשרויות. או ש-X שווה ל-35, או ש-X שווה ל-4.
אוקיי? עכשיו איך אני יודע מה התשובה? אני יודע ש-X מייצג את כמות העפרונות הכחולים שהיא נתנה לאח שלה. עכשיו, קודם היה 15. אז היא נתנה איזשהו מספר בין 0 ל-15 לאח שלה, לא 35, כי זה יותר מ-15, לכן X שווה ל-4. זה הכל. מקווה שזה עזר. שיהיה המון בהצלחה. ביי.